עדיין פה לא הייתי אף פעם. אנחנו היום ביום, שכמו שאתם יודעים, ברחבי הארץ חוגגים, עצמאות, חופש. דיברתי בדרשות הקודמות היום, שמדרכי היהודי, אחד שבאמת שואף להיות אדם ירא שמיים, זה תמיד קודם כל לדפוק באמת. לדפוק באמת. איך אדם דבק באמת? הוא הופך את האמת לדבר הכי חשוב בחייו. קודם להכל. קודם למה יצא לי מזה. קודם למה יצא לי מזה. קודם למה יגידו עליי. קודם למצבי הכלכלי, כמה אני ארוויח וכמה אני אפסיד מזה. קודם יאהבו אותי או ישנאו אותי. קודם לכבוד. קודם להכל. קודם כל זו האמת. צריך אדם לחנך את עצמו. זה באמת, זה ממש חוק יערק בל יעבור. יחנך את עצמו, קודם כל האמת היא מעל הכל. בלי זה אי אפשר להצליח. אי אפשר להיות אדם חרדי, אמיתי, ירא שמיים, אם האמת היא לא בראש הפירמידה, במדרגה הכי גבוהה. למה אני מתחיל את דבריי בזה? בגלל שלצעוק סיסמאות, לחגוג מסיבות, כל מיני מסיבות למיניהם, חופש, עצמאות, אנחנו חזקים, התפתחנו, מה שעשינו פה ב-70 שנה, לא עשו באף מקום בהיסטוריה. אני מבחינתי הקטן, הכל דמיונות. בגלל שאני הולך לפי מה שחז"ל לימדו אותנו. ומה הם אמרו? אין בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אבל רגע, יש גם אנשים חרדים שעובדים, אין להם הרבה זמן לעסוק בתורה. שעה, שעתיים ביום, זהו. וזה זה מסתכל, שבת קצת יותר, וזה השבוע שלהם, בעלי בתים. יש כלל ביהדות, כמו שכולכם יודעים, אנוס רחמנא פטרי. רצה לעשות מצווה ונאנס, מעלה אני עליו כאילו עשה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם, כל מאווייו, תסתכל לצפות, יהיו ללמוד תורה. השם, אתה מכיר אותי, אני האמת שלי, התורה שלך זה הדבר הכי יקר בעיניי. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. כל מה שאתה רואה אותי עושה חוץ מתורה, הכל נקפה עליי. אני לא מעוניין בזה, לא רוצה את זה, הלוואי שהיה לי מיליונים בצד, אז לא הייתי מבזבז דקה עבודה. מה אני אעשה? יש לי חובות, צריך להכיל ילדים, צריך לשלם לישיבות, צריך. הכל זה מבחינת אונס. טענה כזאת יכולה לעמוד לאדם ביום הדין, בשאלה הראשונה ששואלים אותו, האם קבעת עיתים לתורה, יכולה לעמוד לו בתנאי אחד. אתם יודעים מה התנאי? מה התנאי? איך יודעים אם אדם אמיתי, בוחנים אותו בשעת הצורך, למשל. אם אדם דואג ומדבר ודורש נגד חוסר צניעות ובסוף רואים אותו בא בחתונה מעורפת, נכנס וכאילו אומר, מה אני אעשה? זה אחותי? זה? אומרים לו, רגע, אז אתה לא באמת סולד מחוסר צניעות, זה באמת לא חמור בעיניך, זה באמת לא יעריק ולא יעבור, זה סתם סיסמאות. 20 שנה נעמת סיסמאות, אבל במציאות המעשה אתה ממש לא סולד מזה. אין לך אלרגיה לזה, אתה נכנס ואפילו מחייך ויוצא וכאילו לא היה כלום. אתה מדבר נגד חוסר יושר, נגד גזל וכו', ובסוף אתה לא סולד מגזלנים ומרמאים ונוכלים ושקרנים. זה מראה מי אתה באמת. אז עכשיו אדם שבא ועומד בקדוש מול הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, אני מת ללמוד תורה, מת, משתוקק לזה יותר מכל דבר אחר. וכידוע לך, ריבונו של עולם, כל מה שתלוי בי, אני תמיד, דבר ראשון, בעדיפות ראשונה, רק רוצה ללמוד. אבל מה יעשה שאני, איך אומרים, יש עליי כל כך הרבה טרחות וטרדות ועיכובים? במה הקדוש ברוך הוא ישפוט את האדם הזה?
בימים כמו היום, יום חופש מעבודה, יום חופש מעבודה, האם מיד, במקום לרוץ לעבודה, כמו עבד שפוחד מהבוס שלו, חייב להיות בזמן, האם הגעת גם לשיעורי תורה, אם זה בדרשות, אם זה בלימוד גמרא, לא משנה, כן, אבל באת להיקשר לתורה, האם בימי החופש שלך מעבודה, אתה מנצל את כל היום ללימוד תורה, נמצא שכל מה שאמרת על הימים האחרים, יש לו אחיזה במציאות. אבל אם בימים כאלה אתה עומד פה בפארק ומנפנף איזה מנגל, או יושב בחצר של ההורים של אשתך, ושם מבזבז 6-7 שעות בשטויות, נמצא שבאמת התורה היא לא בראש מעייניך, אלא אתה סתם דרשן נחמד. מבינים פה את ההיגיון? במה? בארצות הברית זה נמדד בימי ראשון, שהרבה בני תורה, בעלי בתים אומנם, אבל גדלו בישיבות, באיזשהו שלב הלכו לעבוד, הקימו משפחה, יש הרבה הוצאות. מתי הם נמדדים אם באמת אוהבי תורה? בימי ראשון. באמריקה יום ראשון לא עובדים, שבת זה שבת. ראשון יש לנו יום חופש, כמעט לכל האמריקאים, אלה האנשי עסקים וכולי, הכל סגור. בימי ראשון, שם הניסיון שלהם האמיתי. מי שבאמת כל יום ראשון יושב חברות עוד כל היום, נחשב לו שלמד כל השבוע. נכון שמבחינה תורנית לא יהיה לו את הידע הגדול ביותר, כי בסוף בכל זאת הוא לומד רק יום, יום וחצי בשבוע באופן מלא. מבחינת ידע אולי כן, אבל מבחינת עמל התורה הוא מראה לקדוש ברוך הוא, כל מה שאני לא לומד זה אך ורק מאונס. כל דבר שהוא בבחינתי, התורה היא קודמת לכל. זה דבר גדול. הרבה לא יודעים שהרמב״ם כמעט את כל תורתו למד מיום בשבוע. כתב, כותב במכתבים שלו, שלא היה לו זמן לאכול אפילו. כל היום הוא טיפל בערבים, במשך שנים רבות, מהיום שהוא הגיע למצרים, גדול עולם, גדול הפסקים באלף שנה האחרונות, צדיק, חסיד, קדוש, מה אי אפשר להגיד עליו? הכל אמת. בסופו של דבר הוא כותב, היום לא היה לי זמן לאכול, אפילו התבקשתי, ביקשתי מהישמעאלים פה רשות 5 דקות לאכול. כל היום טיפל בערבים, במשך שנים רבות, הוא מתאר איך הוא היה עולה על החמור, מגיע לארמון של המלך, היה שם המשרד, כל היום היו מעמידים לו שם ישמעאלים, גדול היהודים בכל האלף שנה האחרונות, עומד ומטפל בערבים כל היום, רופא, רופא של המלך. מתי הוא למד את כל תורתו? ביום, יום וחצי משבוע. ברור שהיכולת שלהם אז להבין ביום אחד מה שלוקח היום חודש, כן? אבל רק שנבין, מבחינת הרמב״ם הוא בעצמו היה איש עובד שאת רוב זמנו טיפל לאנשים והגיע להיות גדול עולם. שלא של דור אחד, של כל הדורות. זאת אומרת, אם באמת אדם מראה לקדוש ברוך הוא שאני, כל התורה זה כל החיים שלי, אז ממילא כל שאר הדברים, הכל זה אונס. אבל זו הייתה רק הקדמה למה שבאמת אני רוצה לדבר. אתם יודעים, העיר הזאת בני ברק זה אחת מערי הקודש בעולם. אם אתה גר בבני ברק, הסיכויים שלך ללכות בהתקף לב לא עלינו, מקדים אותך מישהו, אבל זה עדיין אבל נצחק. הדרך של, לא הרבה כאן יודעים שאם אתה גר בבני ברק, מבחינה סטטיסטית, הסיכויים שלך ללכות בהתקף לב לא עלינו הוא הקטן ביותר בכל כדור הארץ. העיר בני ברק יש בה את מספר התקפי הלב הכי נמוך בכל העולם. יש אלפים של ערים, בכל עיר ועיר יש אחוז מסוים של אנשים שלוקים בהתקף לב בחייהם. בני ברק הכי פחות. יש לכם ניחוש למה? אמונה, עמל התורה, התורה מניחה את דעתו של האדם, מחזקת אותו בביטחון, באמונה, יש הרבה משברים בחיים, אבל עם כוח התורה והאמונה אתה מתמודד איתם ומבין שהכל זה מאת השם, אז הוא לא הורג את עצמו יותר מדי, גם פחות לוקח ללב כשמפסיד או כשלא מרוויח, ומילא הוא יכול להתמודד על זה מבחינה רפואית, זה מועיל לו. טוב, כמובן שיש גם דרך רוחנית להסתכל על זה, עוד יותר רוחנית, שהעיר יותר מבורכת, כי הקדוש ברוך הוא שמח שהמון אנשים פה לומדים תורה ובאים לשיעורים ומתפללים במניין,
זאת אומרת, זה עושה לקדוש ברוך הוא הרבה נחת רוח, וממילא לשטן אין הרבה רשות לשלוט פה כמו במקומות אחרים. אבל יש עוד נקודה. העיר הזאת, מי באמת הצדיק, התלמיד חכם הגדול שבזכותו יש את העיר הזאת היום? בלעדיו לא היה כלום פה כמעט. מי? החזון איש. חזון איש הפך את העיר הזאת לעיר של תורה מספר אחד בעולם. למה אני אומר מספר אחד? ירושלים גם יש המון תורה, אבל יש גם המון נוצרים והמון ישמעאלים והמון כופרים והמון, אני יודע, משחקי תיאטרון, כדורגל, כל מיני שטויות. כנסיות. כנסיות של עבודה זרה, בלי סוף. פה ברוך השם אין את הדברים האלה. אין פה כנסיות של עבודה זרה, אין אצטדיונים של חילולי שבת המוניים, אין פה כמעט גויים בכלל. וגם כל היהודים שגרים פה כמעט כולם שומרים תורה ומצוות. אז זה דבר נדיר. זה דבר שאין אותו בהרבה מקומות אם בכלל. אין מגרש. אין מגרש ויהי רצון שלעולם לא יהיה גם. תגידו אמן. כי מזה מתחיל כל הצרות. הרבה אנשים אומרים לי, כבוד הרב, מה כל כך נורא שהילדים אוהבים ספורט? מה, עדיף שיהיו עם השטויות האחרים שיש היום? ברור שלא עדיף. אבל מזה מתחיל כל הצרות. מה אתם חושבים, השטן פרייר? השטן יודע שאם יבוא למשפחה חרדית ויגיד לאבא, קח את הילדים שלך לקולנוע, יצא סרט חדש, ויגיד, השתגעת, אני אמות ולא יעשה את הדבר. אבל אם יגיד לו, יש איזה משחק כדורסל, באים, יש איזה, לא יודע, משהו, איזה אירוע צדקה, קח אותם, לא נורא, יראו כמה קופצים קצת על כדור, זה טוב קצת שיצאו מהשגרה. היצר האלוף. הילד התחיל להתקשר לשטויות האלה, מכאן הדרך אל החורבן היא קצרה מאוד. הרבה התחילו בספורט, בחושבן, אין בזה רע, ומכאן ירדו לגמרי מן הדרך עד לכפירה גמורה. אתם יודעים, כולם חושבים שהאדם מראים לו קושיות על התורה, אז הוא נהפך לכופר. אבל זה לא נכון, זה טעות מאוד נפוצה, מבחינה שכלית ככה זה נראה. אבל מה האמת? אדם שהוא בן תורה וצריך תמיד לראות את האמת, לחדור לשורש, לא לראות אותה כלפי חוץ, לרדת לעומק הסוגיה. מה באמת האמת? למה האדם נהפך לכופר? אתם יודעים מה הסיבה? מי יודע? תאוות. מה הקשר בין תאוות לכפירה? כפירה זה מודה שזה אמת או מודה שזה שקר. מה שייך עכשיו התאווה לאמת, מה שאמרת האמת או מה שאמרת שקר? הרי קשה מאוד למצוא כופרים שאומרים, יש בורא לעולם, שימו לב, אין, הרי כופר אומר, אין בורא, לא מאמין שהתורה אמת, הרבנים המציאו, הכל שטויות, זה היה פעם, זה לא נוגע להיום, אבל אני אומר, קשה מאוד למצוא אדם בעל תאוות שבא אומר, השם אמת, התורה אמת, הגמרא אמת, חז"ל הכל אמת ברוח הקודש, ואני רשע לוזר. כמה כאלה ראיתם עד היום? אני בקושי הכרתי 5 כאלה ב-24 שנים. בדרך כלל הכל תירוצים. הגמרא, יש דברים לא מובנים, יש דברים מוזרים, ראיתי איזה סרט, הכניס בי כל מיני הרהורים. עכשיו, איפה כתוב מה שאמרתי? שקודם כל אדם רוצה ללכת אחרי תאוותיו ואחר כך הוא נהפך לכופר. איפה זה כתוב? לכאורה זה צריך להיות הפוך. האדם ראה דברים של כפירה, ראה דברים שסותרים כביכול את התורה, השתכנע ששם האמת, ומה שחשבתי שעד היום אמת באמת לא היה אמת, ועכשיו פרה קרון ונהיה גוי. כך היינו חושבים מבחינה שכלית. אבל מה אני אעשה שהקדוש ברוך הוא אמר הפוך? שמשה כתב את התורה, הגיע לפסוק, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. משה הסתבך פה, אמר לקדוש ברוך הוא, איך אני אכתוב כזה משפט בתורה? יבואו אנשים לידי כפירה. מה זה נעשה? חס ושלום, יש יותר מאל אחד. נעשה, זה כאילו יש כמה. בוא עכשיו יושבים איזה ועדה ומחליטים איך לברוא את האדם. אז הקדוש ברוך הוא אמר לנו,
משה אמר, תשמחו, אנשים יבואו לי לתפירה. אז תשמחו אמר לו, תכתוב בכל זאת. הרוצה לטעות, יבוא ויתעה. ממתי אדם רוצה לטעות? יש פה מישהו שגרים את היד, אתה רוצה בעבודה, אתה רוצה לטעות? לא. בפרנסה אתה רוצה לטעות? בלבחור כבישים איך להגיע, אתה רוצה לטעות? באיזה דבר אתה כן רוצה לטעות? אתה הולך לנהיגה, ללמוד לנהוג, אתה רוצה לטעות? יש לך איזה בחינה במתמטיקה, אתה רוצה לטעות? אתה לא רוצה לטעות, בשום דבר אדם לא רוצה לטעות. אבל כשזה מגיע לתורה וליהדות ולדרך האמת, התת מודע של האדם כל הזמן רוצה לטעות. למה? בדיוק, יפה מאוד, הקדמת אותם בשנייה. בדיוק כמו מאמר חז"ל שאומרים לא עבדו עבודה זרה אלא כדי להתיר לעצמם את העריות. לכאורה מה הקשר? באים אנשים עכשיו עשו פסל זהב, אומר אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מדבר, זרקו תכשיטים לאש, יצא פסל, כולם נדהמו, וואו, תראה איזה נס, זרקנו כל מיני עגילים, יצא פסל ועוד מדבר, אני הוא זה שהוצאתי אתכם ממצרים. זאת אומרת, כביכול מה חשבו? הבורא, הכל יכול, שדיבר איתנו, נכנס בעצם הדבר הזה, ודרכו הוא מדבר איתנו עכשיו, אז מיד נבדו כולם. אז עכשיו לכאורה, אם זה היה קורה היום, גם כן מיליון איש היו נופלים בבח. אם היום היה קורה כזה דבר, נגיד עכשיו היו באים בכיכר העיר, מישהו בא זורק כל מיני תכשיטים לתוך אש, ויוצא מזה איזה דרכון או משהו. והיה מתחיל להגיד, אני, הקדוש ברוך הוא, התלבשתי בדבר הזה, ואני מדבר איתכם, ואל תהיו רשעים, ותשמרו שבת, ומפסיק עם השנאת חינם. כמה דתיים היו נופלים בדבר הזה? היו רצים עם פשקבים, מכתבים, כבוד הרב, הקדוש ברוך הוא, תן לי ברכה, תן לי זה, מה זה היה מבלבל הרבה אנשים. שהרב הקדים לי אומר שאם וכאשר יקרה חלילה דבר כזה, שלא ילכו שולחים. ודאי, זה כל הנקודה פה. לכן אנחנו רואים שהניסיון לא היה פשוט. ראו קוק כזה, מין סוג כזה של נס, נפלו בפח. אבל זה בכלל לא מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, אתה יודע למה רצו שם לרקוד מסביב לעגל ולמחוא כפיים? מה שבאמת היה להם בראש זה ללכת לעשות מעשה זנות. איך זה שייך זה לזה? איך זה שייך? אתם רואים את הקשר? אני אגיד לכם, הקשר הוא ברור מאוד. מתי קל לבן אדם לפרוק עול ולהפך לחילוני? כל עוד הוא מודה התורה אמת, מה שלמדתי בישיבה הכל אמת, רק מה, אני בעל תאוות. אני לוזר. הנה, אני חלש אופי. תראו איך אני נפלתי בידי העצב הרע, אין לי כוח. קשה מאוד למצוא כאלה אנשים. בדרך כלל כשהאדם הזה יחיה בשלום עם עצמו ולא יסבול מהעבירות שלו, לפני זה הוא חייב להקדים תרופה למכה, או מכה לתרופה. מה הוא אומר קודם כל? מצאתי סתירה. הנה, מצאו משהו כזה שבתורה כתוב שלא יהיה. אתה רואה? הנה, הכופר הזה טוען, יש לך מה לענות לו? אין לך מה לענות. אתה רואה? לא הכל אמת. מאיפה זה בא הרצון למצוא טעויות? מאיפה הרצון בא למצוא טעויות בחז"ל? או בדברי רבותינו אפילו בדור הזה, או להוכיח שהרב הגדול הוא לא כל כך גדול כמו שאתה מציג אותו. הרי הרבה נוער מורדים בהורים שלהם בגלל הדברים האלה. מה אתם עשיתם ממנו? הוא בסך הכל גם בן אדם, הנה הוא אמר ככה ויצא הפוך, הוא אמר לדוד ככה ובסוף הוא מת. למה יש לאדם צורך למצוא את השלילי? כדי לתת גושפנקה, הכשרה, לעבירות שעומדות להגיע בגלל התאוות. ולא תמיד האדם אפילו מודע לזה, זה לפעמים בא לו מהתת מודע. הרצון הזה להראות, הנה לא הכל פה 100%, זה נובע מהכוח הזה שנקרא יצר הרע, שהוא מלא בתאוות. עכשיו, כיוון שהכנו בשבח החזוני שבזכותו אנחנו יושבים כאן היום, אז בואו נראה כמה דברים שהוא אמר, שהם נוגעים היום ליום הזה שפה חוגגים במדינה, כאילו שבנינו את בית המקדש והגיע המשיח והקדוש ברוך הוא התפטר מהשטן ומהיצר הרע והניח לנו מאויבינו
ולא עומדים עלינו יותר לחלותנו, וכל שלושת רבעי עולם לא מכוון עלינו חיצים, בכל רגע ורגע שאנחנו שורדים פה זה נס שאין כדוגמתו. אתם יודעים, אנחנו מכירים הרבה ניסים שהיו בתורה, קראנו עליהם בתורה, אנחנו יודעים שהם היו בדיוק כמו שהם מתוארים, אבל הרבה לא שמים לב שכל יום שאנחנו חיים פה במדינה הזאת זה נס לא פחות מיציאת מצרים. בגלל שיש כאן בתוך המדינה הזאת מיליוני ישמעאלים שונאי ישראל, חלקם עם תעודות זהות, שבזמן שעושים פה כל מיני צפירות וזה, הם בכוונה מראים כמה הם שמחים. זאת אומרת, שלא תחשוב שאני אזרח נאמן, אני עוד לא שוחט אותך בגלל שאין לי עוד את הכוח, אבל ברגע שיהיה לי, אנחנו נהיה פה הרוב, ועם הדמוקרטיה המטופשת הזאת, אז הראש ממשלה יהיה משלנו, ואז נשחט אתכם אחד אחד ונבטל את הדמוקרטיה. מי שחושב שזה יהיה אחרת, אז הוא טועה. אז מה יעשו כנגדם? יביאו עוד מיליון גויים מאירופה, כדי להרוויח עוד 20 שנה, כמו שכבר עשו לפני 20 שנה. כל פעם יביאו עוד איזה שהם לעצמם יהיו כנגד הערבים, אבל הבעיה שכבר לאט לאט כולם יהיו פה גויים. הבנתם מה יקרה פה? בסוף גם פה יהיה רוב של גויים. זאת אומרת, כבר כל מי שיגיד על יהודי לא בטוח בכלל לא שהוא יהודי. יש ארצות היום שכל מי שבא משם הוא יותר בחזקת גוי מאשר בחזקת יהודי. גם אם הוא אומר לך סבתא שלי הייתה יהודייה, זה לא בטוח בכלל. לא יודעים, אין רישומים, אף אחד לא יודע מי הוא, מה הוא, מאיפה הוא בא. יכול להיות בכלל סבתא שלו הייתה איזה גיורת רפורמית. לא יודעים. קשה מאוד לדעת. היום עם ההתערבבות שקורית פה בארץ, זה בדיוק אותו דבר. אתן לכם מעשה שהיה. היה לי פה סמינר בטבריה לפני איזה שנתיים בערך. ישבנו ביום שישי בבוקר בשולחן ארוחת בוקר. היה שם איזה בחור מאיזה מושב שמטפל בחיות, והתחיל לשמוע דרשות שלי, וברוך השם חזר בתשובה. כיפה, גילה צצקה, ציצית, שומר שבת, ברוך השם, הולך מחיל אל חיל. עכשיו, בן כזה שמחילוני הפך לחרדי, מה בראש שאיפותיו? שגם ההורים שלו יהיו דתיים, נכון? אדם נורמלי רוצה להציל את כל מי שקרוב אליו. ברוך אתה, אז מה עשה הבן אדם? הביא את אבא שלו לסמינר. אבא שלו מרוקאי חילוני. והבחור הזה, שיער בלונדיני, עיניים כחולות, ירוקות, נראה לבן מאירופה, ואבא שלו נראה שונה קצת ממנו. אז אמרתי, טוב, כנראה אמא הייתה בהירה וזה. יושבים בשולחן, מדברים על הר ועל דל, כל מיני עניינים. פתאום אתם שלך שם לי מילים בפה. אני אספר להם איזה סיפור שהביאו בזמנו, שהיה בצבא רב שקראו לו הרב גורן. הוא היה הרב של הצבא. יום אחד הוא בא לראש הממשלה לשעבר אריק שרון, אומר לו, תן לי לגייר אותך. לא חבל שאחד כמוך ימות כגוי? אומר לו, אני יותר יהודי ממך. אני מסרתי את נפשי על המדינה, על הממשלה וזה. מי שמכם לא יודע על מה מדובר, אמא שלו הייתה גיורת רפורמית שמעולם לא קיבלה על עצמה מצוות, וקיראו אותה אצל רפורמי אחד בדקה וחצי. נתנו לאבא שלו תעודה, הביא אותה מרוסיה, קראו לה ורה, והוא נולד לא יהודי. בא אליו הרב גורן, אומר לו, תן לי לגייר אותך. חבל. איזה מין גיור זה היה, אני לא יודע, כי מסתם העולם מקבל על עצמו להיות שומר שבת, שומר מצוות, אבל נניח לזה כרגע. רצה לגייר אותו, והוא מהגאווה שלו סירב להתגייר שיגידו שהייתי גוי. הרי ברגע שאני אומר בוא תגייר אותי, אני מודה שאני גוי. אבל אני לא מכיר בשטויות שלכם אתם החרדים, שאתה בא אומר לי, אמא שלי גויה, אז אני גם כן גוי. אני נולדתי פה, אני מסרתי פה נפש, אני יהודי. הם לא מבינים מה פירוש ההגדרה יהודי. חושבים יהודי זה אחד שנולד בארץ. לפי זה הערבים והדרוזים וכל מיני תאילנדים שנולדו פה, ועכשיו שנחתתי פה אתמול היה 1,000 סודנים בשדה תעופה. נכנסים, לא יוצאים. זה בצד של הנכנסים. הנה אבי שיגיד לכם, 1,000. 1,000 סודנים, הרגשתי שנחתתי בסודן. כולם עם הגלביות, יושבים על הרצפה, כנופיות וכנופיות. אני לא יודע מה היה שם, אולי יש איזה קטן של איזה ענבי מסודן, אני לא יודע מה. אבל ככה היה אתמול בו לשדה תעופה, אולי בכלל עובדים עלינו. אומרים שנקים את הארץ מפולשים ובינתיים מביאים אחרים, אני לא יודע מה הולך פה.
אני בהתחלה אמרתי, טוב, אולי באמת מנקים, אבל הוא אמר לי, לא, זה בצד של הנכנסים. הוא אומר, לא בצד של הטסים. שבים בטרמינל שיוצאים. הרי אומר. בקיצור, רבותיי, אז הוא סרב להתגייר. אז עכשיו אני מספר את הסיפור הזה, תאמינו לי שזה בכלל לא היה שייך לנושא, אני מדבר עם האב הזה ובנו. אמרתי, אבא שלו לקח אותה לאיזה מישהו, נתן לו תעודה, ויאני נהייתה יהודיה, והילדים שנולדו הם לא יהודים. פתאום אומר לי המרוקאי הזה, רגע, תשמע, אני חושב גם אני עשיתי אותו דבר, אומר לי. אומר לי, גם אני, אשתי הייתה רוסייה, והיא לא יהודיה, והבאתי אותה לאיזה מישהו, ונתן לי נייר שהיא יהודיה. ואני אומר לו, היא לא שמרה מצוות, תתחיל לצחוק. מה מצוות? היא שונאת דת, היא לא רוצה לשמוע על דת. ואני יושב מול הבחור חמד הזה, ואני אומר לו, אתה הבנת עכשיו מה קרה פה? מסתכל עליי ככה, נפוך. אני אומר לו, הרגע התברר שאתה לא יהודי. אתה צריך ללכת לגיור, אתה כבר שומר מצוות, אז יגיירו אותך מהר. לא נחזיק אותך שנים עכשיו. אבל אתה חייב מיד, אני אשלח אותך לבית דין, תגייר מיד. פתאום אומר לי הבחור הזה, רגע, ומה יהיה עם אחותי? היא כבר נשואה פה לישראלי ויש לה שלושה ילדים. כל השלושה גויים, והחתן שהתחתן איתה, אני לא יודע איזה רב חיתן אותם, בלי לבדוק, אבל כבר כל הילדים שלו גויים. וזה מה שקורה פה היום בארץ, רבותיי, הגיעו לפה 800 אלף גויים. והם כבר דור שני ועוד מעט שלישי, והם מתחתנים עם כולם, ועוד מעט, בעוד 30 שנה, שהנכד או הנין שלך ירצה להתחתן עם מישהי חרדית, יכול להיות מאוד שבכלל תהיה גויה. זה לא אומר לי דתייה, אולי אבא של האמא שלה חזרו בתשובה ובכלל גויים. היה לנו בישיבה גויים. למד כמה שנים, יום אחד איזה רב אחד אשכנזי, היה לו פיקחות, אומר משהו לא מסתדר לי עם הבחור הזה. כל דבר שמלמדים אותו בדינים של יהודים וזה, הוא פתאום לא קולה. דברים כלליים הוא גאון. מלמדים אותו שבת, דברים כאלה, הוא לא קולה. גמרא, הלכה, מה הולך פה? זה לא איזה טיפש. תדבר איתו על כל מיני חמדה, מתמטיקה, אלוף. התחילו לשאול אותו שאלות, מה התברר סבתא שלו גויה? שלחו אותו לגיור, מהיום והלאה הוא כבר מבין הכל. מובן רבותיי, אז מה אני מראה לכם פה? מה אני מראה לכם? המציאות רבותיי היא שהרבה לא יודעים, הרבה לא יודעים מה הולך פה. אתה רוצה עכשיו להתחתן עם מישהו או עם מישהי, ואתה בכלל לא יודע אם יהודים או גויים. עד כדי כך. נחזור רגע לעניין, אני רק רוצה לקרוא לכם משהו שכתב החזון איש, משהו שהוא אמר לפני הרבה שנים, שבלעדי זה אין לנו מציאות, אין לנו קיום. בואו נקרא לכם רגע, תשמעו טוב. הקיצוניות היא ההשתלמות של הנושא. אתם יודעים, בארץ יש כזה נורמה. אוף, אל תהיה קיצוני. למה אתה מפחיד? דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום, זה לא הדרך, כבוד הרב, למה אתה ככה? תדבר על הדברים החיוביים, פה אנחנו אוהבים רק חיובי. אבל מה אנחנו נעשה שבתורה כתוב גם ככה וגם ככה? לאהבה ולאירה, מה נעשה? נבטל חצי תורה? מותר לנו לסלף את התורה, לשפץ אותה, כדי שתמצא חן בעיני הרשעים? מי נתן למישהו רשות כזה? צריכים להציג את התורה כמו שהיא כתובה. מה שהשם לא רצה שהמון העם ידע, הכניס בקבלה, בסוף. זה ליחידי סגולה. מה שהשם רצה שכל יהודי ידע, יש בחומש. שילד בכיתה א' לומד, הוא קורא מחלל שבת מות יומת, זה השם רצה שהוא ידע את זה בגיל צעיר. אם לא, זה לא היה בחומש. לעולם הקדוש ברוך הוא לא היה כותב משהו בתורה, אם הוא היה סובר שלחלק מהיהודים זה יביא נזק. כי אין דרכו של דבר מושלם כגון הקדוש ברוך הוא, שהוא שיא השלמות, אין דרכו של הקדוש ברוך הוא לעזור במשפט אחד ליהודי א' ולהזיק באותו משפט ליהודי ב'. זה לא שייך. אין פה דין דם בדם. לא משחררים עכשיו, נותנים יהודי אחד בשביל להוציא יהודי אחר ממעשר. קחו אותו, תנו לנו אותו. זה לא עובד ככה. מובן רבותיי?
אם באים הגויים לעיר של יהודים ואומרים, תנו לנו איזה יהודי עכשיו אחד קורבן, אם לא נהרוג את כולכם, לא נותנים להם. אם הם כבר באו עם שם מוגדר והם רוצים לקחת אותו, הם יקחו אותו בכל מקרה. אבל אם אמרו, תבחרו מישהו ותיתנו לנו אותו שנהרוג אותו, אם לא נהרוג את כולכם, מוסרים נפש כולם ולא, לא נותנים אותו. לא נותנים להם בידיים יהודי אחר. אתם רוצים לקחת, תקחו, אין לנו כוח. אבל אנחנו לבחור אחד ולתת לכם, אין רשות. זה אחד כנגד אלף, עדיף שימות אחד מאשר אלף, זה כבר לא חשבונות שלנו. זה לא חשבונות שלנו. עכשיו בואו אני אקרא לכם מה אומר החזון איש, על איזה קיצוניות הוא מדבר, בואו נראה. הקיצוניות היא ההשתלמות של הנושא. כוונה, השלמות של הדבר. הדוגל בבינוניות, אחד שדוגל ב-50-50. כבוד הרב, אפשר להיות שומר מצוות, אבל אפשר גם ככה, ואפשר גם ספורט, ואפשר גם להיות חייל, ואפשר גם ככה, אפשר להיות בכנסת, הכל אפשר. העיקר שאני שומר מצוות. הוא מואס בקיצוניות. אתם פנאטים, אוף, החרדים, אתם יותר מדי, כל דבר אסור. ככה הוא חושב, אבל הוא הולך עם כיפה לציצית. שלוש תפילות במניין, שומר שבת, מקפיד, קונה בשר מהודר, כשרות, חלב ישראל. אבל מה? מוזיקה של גויים, כל מיני סרטים, יעני של חרדים, כל מיני דברים כאלה שלא עולים בדרך אבותינו. תראו מה אומר החזון איש. הקיצוניות היא ההשתלמות של הנושא. הדוגל בהבינוניות הוא מואס בקיצוניות. חלקו עם הזייפנים. הוא אדם מזויף. תשמעו טוב, מה הנפקמינה? מה פירוש מזויף? או עם חדלי התבונה. כמעט שוטה. אין לו תבונה, הוא לא מבון. חוכמה, בינה ודעת. אין לו בינה. מה זה בינה? יכולת לדעת דבר מתוך דבר. ללמוד דבר מתוך דבר. אם אין קיצוניות, אין שלמות. ואם אין שלמות, אין התחלה, אין כלום. שמעתם? שמגיע לציווי אלוקי, אין בזה פשרות. תעשה משהו עדיף. זה לא עובד ככה. ההתחלה היא בקושיות ופרחות מתמידות. תמיד יש קושיות, יש פרחות, אוקיי. והתמימות הוא התרצן החריף, המכונן דבר דבור על אופנו ועל אמיתותו. ועוד משפט הוא אומר ככה, מרשים אנחנו לעצמנו להגיד מנקודת משפט, כמו שהן באוהבי חוכמה אהבה לנירותה. מי שאוהב חוכמה, מעריץ תלמידי חכמים, אוהב את גדלות הגמרא, אוהב את גדלות חז"ל, ממילא אין בו אהבה לאנשים שהם בורים ועמי ארצות. והם לא גדולים בעיניו, בגלל שהם לא לומדים ולא יודעים כלום. אלא במי הוא, את מי הוא מעריץ? הוא מעריץ את מי? את גדולי התורה והאנשים החכמים שיש בהם הרבה חוכמה. ושנאה לרוב חוכמתה. שומעים? אומר ככה. כמו שאין באוהבי חוכמה אהבה למיעוטה ושנאה לרוב חוכמתה, הוא לא שונא אנשים גדולים בחוכמה, אדרבה, הוא מעריץ אותם. כך אין באוהבי תורה ומצווה אהבה לאמצעיות ושנאה לקיצוניות. מי שרוצה להגדיר את עצמו מה שמוגדר היום פה בארץ, חרדי, ירא שמיים, צריך שיתקיים בו הדבר הזה. אין באוהבי תורה ומצווה אהבה לאמצעיות. אני לא מעריץ של חצי חצי, אלא זו הדרך. שאלו את החזון איש, הרב לורן, שהיה אז בממשלה, שאל את החזון איש שאלה מאוד מעניינת. הוא שאל אותו, כבוד הרב, אתה הרי מאוד מאוד יוצא מגדרך כדי לקרב כל חילוני, כל כופר,
אתה בכלל סובר שרובם הם תינוקות שנשבו, אתה מלמד עליהם כל מיני דברים, להראות להם אהבה ולקרב אותם. איך זה שאתה כל כך מואס בתנועה הציונית של המזרחי, ואתה נלחם בהם עד הסוף ללא שום פשרות, בזמן שיש רבנים חרדים אחרים שהתחברו איתם ונהיו גוף אחד? הנה תשובת החזון איש, ובזה נסיים. לא אני, שלא תגידו, אני אמרתי, אני כלום, אני אני בכלל, אני רק קריין. אמר לו החזון איש, מי ששואף לשלמות, מי שאולי יגיע לבינוניות, מי ששואף לבינוניות, לכלום לא יגיע. ואמר לו עוד משפט, אומר לו, אני מואס באידיאולוגיה שהיא טעות, השקפה רקובה שמלמדת שזו האמת, אני אלחם בעד הסוף, כי זה איום על כל היהדות ועל כל קיומנו כיהודים, שבאים ומסלפים ואומרים זו הדרך, זו הדרך, וכוחי ועוצם ידי, וממלכתי דתי, חצי חצי, ילמדו שעה אחת תורה ומוסר ואמת, ואחרי זה תפירה, או כל מיני דברים שהם לא בדרך התורה, זה הרבה יותר גרוע מסתן רשע שחוטא. אותו אני אקרב. אני לא מצדיק בזה שום אידיאולוגיה רקובה, אבל כדרך להשתלט כאן על הארץ וללמד שהדרך של היהדות זה חצי אמת וחצי שקר ביחד. התחתנו כבעל לאישה, זה בשום פנים ואופן לא. ואפילו לשירות לאומי לבנות לא הסכים, שום מחיר. ובסוף התקיימו דבריו, העבירו פה חוק בממשלה שבנות חרדיות במקום ללכת לצבא יקחו לשירות לאומי, ומעולם לא אסרו כאן בחורה אחת שסירבה ללכת לשירות לאומי. והוא אמר, ועל זה רק בגלל שהוא מסר את נפשו נגד זה, בזמן שהרבה אחרים אמרו, כן, כן, כדאי להצביע על החוק הזה, זה יציל את הבנות מהצבא. אמר החזון איש, וישלח אותם לעבוד במשרדים של חילונים, הם ישמעו את הניגולי פה, את הפריצות, איך מתלבשות לבנות האחרות, איך שם בחורים נוגעים בבחורות, איך חוסר צניעות, איך יש ביזיון לתורה ולחכמים, זה מה שיצא מהם בסוף. כל מה שלמדו בבית יעקב אחרי 5 שנים לא ישאר את זה זכר. כמה הוא צדק. כמה כאלה בנות במו עיניי ראיתי באמריקה שהלכו לעבוד בכל מיני משרדים של אנשי עסקים וכופרים, וכעבור כמה שנים לא נשאר זכר מכל מה שלמדו בישיבה הקדושה במדרשייה. למה? כי האדם הוא תוצר של הסביבה. שים אותך בסדום עם כל התורה שלמדת, האנשים, האווירה, הריח שאתה מריח של כל הליצנות ושל הרשעות, מעביר אותך מדעת התורה. פתאום אתה כבר לא מחזיק מחכמים, פתאום אתה כבר לא כל כך פנאט, פתאום תפילה במניין כבר לא חשוב, פתאום חלל ישראל זה הגזמה, פתאום מוזיקה של גויים זה לא נורא, פתאום שום דבר זה לא נורא. אז שאנשים ישורנו לאן זה יכול להגיע, רבותיי, ובזה, אני אומר לכם, בזה כולנו, מי יותר מי פחות לקויים בדבר הזה. ברגע שאנחנו מעריצים ממסד ושלטון שדוגל בכוחי ועוצם ידי ואין עוד מלבדנו, אין אצלם אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדנו, צריכים גם לזכור שבמדינה הזאת היה עד לא מזמן חוק, אני לא יודע אם ביטלו אותו עדיין או לא, שחייל שכותב בסד או בעזרת השם על מסמך צבאי עובר על חוקי הצבא, ידעתם את זה? יש כזה חוק בצבא, אני לא יודע, אולי מאז ביטלו אותו. זאת אומרת, אם אני כותב בעזרת השם על מכתב צבאי, עברתי על חוקי הצבא. הבנתם? ועכשיו עושה לנו הצבא הזה מטז, עושה לנו כל מיני פעלולים, ואנחנו שכחנו לאט לאט מה אמרו רבותינו הקדושים. להכיר להם טובה, מכירים. לא לעשות דברים של חילול השם, חייבים. אבל חייבים לזכור מה ההשקפה הנכונה של עם ישראל, זה מעביר אותנו על דעתנו הדברים האלה. בגלל שאנחנו כבר חנכנו פה, גדלנו פה, הרבה מאיתנו בעלי תשובה שגדלו על השטויות האלה, ונמצא שבא חכם גדול או מפקד בצבא, אין הבדל ביניהם. לפעמים אני מדבר עם אנשים, הצבא זה הבית המקדש שלהם. נכון, חייבים צבא, הם לא נמות, זה פיקוח נפש. אבל הצבא נהפך בעיניך לגדול הדור. הרמטכ"ל והרב הצדיק הקדוש הם אותו דבר בעיניך.
שמגיעים חוקים שכופרים את חוקי התורה, אין לך בעיה לקיים אותם? איפה לימד דבש? המסירות נפש עבור האמת של התורה, השקפה הנכונה. מי שרוצה לדעת השקפה אמיתית, חזוני, זו התשובה לכל השאלות. יעיין לאגרות שלו טוב טוב, גם באמונה, גם בביטחון, גם בממסד הציוני, גם בממלכתי דתי, גם בכל מה שהיום עובר עלינו פה. וגם על יום העצמאות, הוא כתב הרבה דברים בנושאים האלה. ויראה כמה מאיתנו שאוהבים את השם, אוהבים את התורה, ורוצים להיות צדיקים, ורוצים לא לעשות שום עבירה, כמה טעויות אנחנו עושים יום-יום בהשקפה שלנו מחוסר ידע. והסיבה שאנחנו לא לומדים. לא לומדים ולא מכוונים את ההשקפה שתהיה בדרך התורה. ואם לא נלמד מאנשים כמו החזון איש, נמי כן נלמד. זה אדם שלא קיבל כספים מהמדינה, לא עבד בתפקיד עבור המדינה. המדינה לא קנתה אותו בכספים, המדינה לא ייצא אותו מה מותר לך להגיד, מה אסור לך להגיד. הוא אמר בדיוק את מה שהתורה אומרת. ולחם את מלחמתה של תורה, ובזכותו כולנו יושבים פה היום. תבינו, בלעדם ברור שלא היינו פה היום. כל העיר הזאת נוסתה אך ורק מהמסירות נפש שלו לקדוש ברוך הוא ולאמת של התורה. שלושה ימים של לימוד עד חלות הנשימה בלי לאכול ולשתות, בלי לישון. אי אפשר להקים אותו, כי היה צריך להקים אותו מהכיסא למיטה, שני צעדים, הוא לא יכול לקום. מרוב שאהב את התורה ומסר את נפשו לתורה. האדם כזה, כשברוך הוא הראה לו בעיניים בהירות מהי האמת. אנחנו שרחוקים ממנו כמרחקים אין סוף, לפחות נלמד ממנו מה מותר מה אסור. תודה רבה, כל טוב.